תודה לך ענת על דברי הפתיחה היפים האלה, בוקר טוב לכולכם. אני רוצה לדבר הבוקר על חלומות שמוטב לישראל למהר ולהשתחרר מהם. ונתחיל בדבר החשוב ביותר, דבר שבעיניי הוא עניין של חיים ומוות למדינת ישראל. אם לא תהיינה כאן שתי מדינות ומהר, תהיה פה מדינה אחת. אם תהיה פה מדינה אחת, היא תהיה מדינה ערבית מן הים עד הירדן. אם תהיה פה מדינה ערבית, אני לא מקנה בילדים ובנכדים שלנו. אמרתי מדינה ערבית מן הים עד הירדן, לא אמרתי מדינה דו-לאומית. חוץ משוויץ, כל המדינות הדו-לאומיות והרב-לאומיות חורקות קשה, בלגיה, ספרד, או שכבר קרסו אל תוך מרחץ דמים, לבנון, קפריסין, יוגוסלביה, ברית המועצות, עיראק, סוריה, אוקראינה. אם לא תהיינה כאן שתי מדינות ומהר, ייתכן מאוד שכדי לעכב הקמת מדינה ערבית מן הים עד הירדן, תשלוט פה באופן זמני דיקטטורה של יהודים פנאטים, דיקטטורה בעלת סממנים דתיים וגזעניים, דיקטטורה שתדכא ביד ברזל הן את הערבים והן את מתנגדי היהודים. דיקטטורה כזאת לא תאריך ימים. כמעט שום דיקטטורה של מיעוט המדכא את הרוב לא האריך הימים בעת החדשה. גם בקצה הדרך הזאת, דיקטטורה של המיעוט היהודי על הרוב הערבי, גם בקצה הדרך הזאת מחכה לנו מדינה ערבית מן הים עד הירדן, ואולי גם חרם בינלאומי, או מרחץ דמים, או שני העונשים כאחד. גבירותיי ורבותיי, יש אצלנו כל מיני חכמים, אולי גם באולם הזה, שמספרים לנו שוב ושוב שאין פתרון לסכסוך, ולכן הם מטיפים לרעיון של ניהול הסכסוך. כדאי אולי להפנות את שימת לבכם לכך שניהול הסכסוך ייראה בדיוק כמו שנראה הקיץ האחרון. ניהול הסכסוך פירושו למעשה רצף של מלחמת לבנון השנייה והשלישית והרביעית והחמישית, רצף של עופרת יצוקה ועמוד ענן וצור איתן וקשת דרוכה ומגפי ברזל ומכות רצח. ואולי גם אינתיפאדה או שתיים בירושלים ובשטחים, עד לקריסת הרשות הפלסטינית ולעליית החמאס, או גורם יותר קיצוני ויותר פנאטי מאשר החמאס. זוהי, לפחות בעיניי, המשמעות של תורת ניהול הסכסוך. אני צריך לציין פה בסוגריים, אני לא מייצג אף אחד. האיש לא בחר בי. כשיש לי לפעמים הרצאה טובה, אני מצליח לייצג את עצמי, לא תמיד. עכשיו בואו נדבר לדקה או שתיים על פתרון הסכסוך לעומת ניהול הסכסוך. אני אומר לכם שזה 100 שנה ויותר, תוכלו לקרוא להן 100 שנות הבדידות שלנו. זה 100 שנה ויותר, עוד לא הייתה לנו שעת כושר יותר טובה מאשר עכשיו לסיים את הסכסוך. לא מפני שהערבים הפכו פתאום לציונים. לא מפני שהם מוכנים פתאום להכיר בזכותנו ההיסטורית על הארץ, אלא מפני שלמצרים ולירדן ולסעודיה ולסיכויות המפרץ ולמדינות המגרב ואפילו לסוריה של אסד, יש בהווה ובעתיד הנראה לעין אויב הרבה יותר מיידי, יותר הרסני ויותר מסוכן מאשר מדינת היהודים. לפני 12 שנה הולכה על שולחננו הצעת השלום הסעודית, שהיא בעצם הצעת הליגה הערבית. אתם ודאי מכירים אותה. אני בהחלט לא ממליץ שישראל תרוץ לחתום על הקו המקווקו שבתחתית ההצעה הזאת. אבל ההצעה הזאת בהחלט ראויה שננהל עליה מסע ומתן ונתמקח עליה. היינו צריכים לעשות זאת כבר לפני 12 שנה. אולי היינו נמצאים היום במקום אחר לגמרי. הצעה כזאת, אילו הוגשה לנו בימי בן גוריון,
בימי לוי אשכול, בימי הלווים של ועידת הפסגה הערבית בחרטום, היינו כמעט כולנו יוצאים לרקוד ברחובות. אומר לכם כעת דבר שנוי במחלוקת, והוא כנראה יהיה שנוי במחלוקת גם באולם הזה. לפחות מאז מלחמת ששת הימים בשנת 67, לא ניצחנו בשום מלחמה. גם לא במלחמת יום הכיפורים. מלחמה איננה משחק כדורסל, שבו מי שקולע יותר נקודות, זוכה בגביע, בלחיצת יד ובתשואות של קהל המעריצים. במלחמה בניגוד למשחק כדורסל, גם אם שרפנו יותר טנקים מאשר האויב, והיפלנו יותר מטוסים, והרגנו יותר אויבים, וגם כבשנו שטחי אויב, אין פירושו של דבר שניצחנו. המנצח במלחמה, גבירותיי ורבותיי, הוא מי שמשיג את מטרותיו, והמפסיד הוא מי שאינו משיג את מטרותיו. במלחמת יום הכיפורים מטרתו של סדאת הייתה לנפץ את הסטטוס קוו שנוצר בששת הימים ב-67, ובכך הוא הצליח. אנחנו נוצחנו כי לא השגנו את מטרתנו, ולא השגנו את מטרתנו כי לא הייתה לנו שום מטרה, וגם לא יכלה להיות לנו שום מטרה שאפשר להשיג אותה בכוח צבאי. האם בכך אמרתי שהכוח הצבאי מיותר? חס וחלילה. בכל רגע נתון ב-70 השנים האחרונות, גם בבוקר זה שבו אנחנו יושבים ומשוחחים כאן ברמת אביב, כוחנו הצבאי עומד בלי הרף בינינו לבין חורבן והשמדה. ובלבד שנזכור, כאשר מדובר בישראל ובשכנותיה, כוחנו הצבאי יכול רק למנוע. למנוע אסון, למנוע השמדה, למנוע פגיעה המונית באוכלוסייה שלנו, אבל לנצח לא נוכל, מפני שאין לנו מטרות שאפשר להשיג אותן בכוח צבאי. וזו הסיבה שבגללה, כאמור, אני רואה ברעיון ניהול הסכסוך מתכון לצרה אחרי צרה, שלא לומר תבוסה אחרי תבוסה. הרבה מאוד ישראלים, יותר מדי ישראלים, מאמינים, או ששוטפים את מוחם להאמין, שאם רק ניקח מקל גדול מאוד, ונרביץ לערבים רק עוד מכה אחת חזקה מאוד, הם ייבהלו ויניחו לנו פעם אחת ולתמיד, והכל יהיה בסדר. כבר כמעט 100 שנה שאנחנו מרימים מקל גדול ועוד יותר גדול ועוד יותר גדול, וזה לא עוזר. הימין והמתנחלים מספרים לנו השכם והערב שיש לנו זכות על כל ארץ ישראל המערבית, לפחות. שיש לנו זכות על הר הבית. אבל למה הם בעצם מתכוונים כשהם משתמשים במילה זכות? זכות היא לא מה שאני נורא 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 רוצה. זכות היא אפילו לא מה שאני גם מרגיש נורא נורא חזק שהוא מגיע לי ושהוא שלי. זכות היא דבר שאחרים מכירים בו כזכותי. אם אחרים לא מכירים בו כזכותי, או אם רק חלק מן האחרים מכירים בו בזכותי, כי אז מה שיש לי הוא לא זכות כי אם תביעה. וזה ההבדל שבין רמלה לרמלה, בין חיפה לשכם, בין באר שבע לחברון. כל העולם כולו, כולל רוב העולם הערבי והמוסלמי, מכיר היום בשמחה או לא בשמחה בכך שחיפה ובאר שבע הן שלנו. מלבד חמאס, חיזבולה ואיראן, כל העולם מכיר בזה. אבל אין אף אחד בעולם, מלבד המתנחלים ואולי תומכיהם בימין הקיצוני באמריקה, שמכיר בכך ששכם ורמלה שייכות לנו. וזה ההבדל שבין זכות לבין תביעה. המתנחלים ותומכיהם אומרים יש לנו זכות על כל ארץ ישראל וכמובן גם על הר הבית. אבל בעצם הם מתכוונים להגיד לנו משהו אחר לגמרי. לא שיש לנו זכות, אלא שיש לנו חובה דתית להחזיק בכל שעל. כשאני עובר על יד כספומט, יש לי, אם אינני טועה, זכות למשוך 2,000 ש"ח. אבל אין פירוש הדבר שאני חייב למשוך 2,000 ש"ח כל פעם שאני עובר על יד כספומט. כאשר אני עומד על יד מעבר חצייה מסומן כחוק,
בוודאי שיש לי זכות לעבור את הכביש. ואם עוד יש ממול לרמזור ירוק, ואפילו שוטר שמסמן לי ביד לחצות את הכביש, בוודאי ובוודאי ובוודאי שיש לי זכות לחצות את הכביש. אבל אם אני רואה מסעית דוהרת אליי במהירות של 100 קמ"ש, יש לי גם זכות מלאה לא לממש את זכותי, לא לעבור את הכביש. ואני מדבר עכשיו למשל על הר הבית. למה שלא תהיה ליהודים זכות להתפלל על הר הבית? אבל יש לנו גם זכות לא לממש בדור הזה את הזכות הזאת. אני רוצה להגיד לכם, יש בינינו אנשים שהסכסוך בין 70 השנים עם 150 מיליון ערבים כבר קטן עליהם. נמאס להם, משעמם אותם. הם רוצים אקשן. הם רוצים להוביל אותנו למלחמה עם כל האסלאם, עם אינדונזיה, עם מלזיה, עם טורקיה, עם פקיסטן הגרעינית. הם בעצם מוכנים לצאת למלחמה מול כל העולם. ואני שואל אתכם ואת עצמי, למות למען תפילות על הר הבית? זה לא כתוב בשום מקום במקורות ישראל. זה לא יהרג ובל יעבור. אגיד לכם דבר חריף. מי שרוצה מלחמת עולם לכבוד הר הבית, בלעדיי בבקשה. בלי הילדים שלי, בלי הנכדים שלי. גם במלחמה נגד כל האסלאם לא די להם. יש אצלנו כנראה מי שמנסים להוביל אותנו למלחמה נגד כל העולם. אתם יודעים, לפני 40 שנה בערך, למחרת המהפך של שנת 77 ועליית הליכוד לשלטון, אחד מאורחי העיתונים הגדולים בארץ היה כל כך מאושר מן המהפך, כל כך אופורי, שהוא פתח את מאמרו הראשי במילים הבלתי נשכחות, אני מצטט, ניצחונה של מפלגת הליכוד בבחירות בישראל מחזיר את אמריקה לממדיה האמיתיים. גם היום אני מזהה ניסיון ישראלי מסוים להחזיר את אמריקה לממדיה האמיתיים. להרוס את הברית בין אמריקה לישראל לטובת ברית בין הימין הקיצוני שלנו לבין הימין הקיצוני ביותר באמריקה. לנו אסור לשכוח, לעולם, שלפחות פעמיים בהיסטוריה שלנו מצאנו את עצמנו במלחמה נגד כל העולם, כמעט. ובשתי הפעמים הקודמות זה נגמר רע מאוד. אני רואה ימים לא רחוקים, הלוואי שאתבדה, אבל אני רואה ימים לא רחוקים, שבהם פועלי נמל תעופה באמסטרדם או בדבלין או במדריד יסרבו לטפל במטוסי אל על. קונים יחרימו את תוצרת ישראל וישאירו אותה על המדפים. משקיעים ותיירים יסלקו את רגליהם מן הארץ המוחרמת הזאת. גבירותיי ורבותיי, זה לא עתידנות. אנחנו כבר בחצי הדרך לשם. דוד בן גוריון לימד אותנו שמדינת ישראל לא תוכל לעמוד בלי תמיכה של מעצמה אחת לפחות. איזו מעצמה? זה משתנה. פעם אנגליה, פעם אפילו רוסיה של סטלין, פעם אנגליה וצרפת, ובעשורים האחרונים אמריקה. אבל הברית עם אמריקה היא בהחלט לא חלק מסדרי הטבע. ואתם תרשו לי עכשיו לדבר דקה וחצי על אחת ההבחנות החשובות ביותר בחיי אדם פרטי וגם בחיי מדינות. ההבחנה בין מה שקבוע לבין מה שמשתנה. מי שלא מסוגל לעשות את ההבחנה הזאת, מסוכן מאוד לתת לו לנווט בעולם. אתם יודעים, לקישון יש הוראות דרך לחבר איך להגיע אליו, שמאלה על יד תיבת הדואר, ימינה ברמזור, ושוב שמאלה על יד האיש שמרביץ לילד שלו. זה לא בדיחה. יש ביניכם ודאי כאלה שזוכרים שבמשך עשורים הפחידו אותנו שאם אנחנו נחזיר את השטחים, צבא סובייטי יופיע ליד כפר סבא. אני לא יכול להגיד לכם בוודאות שאם נפנה את השטחים הכל יהיה נפלא, אבל אפשר לקבוע בוודאות שצבא סובייטי על יד כפר סבא כבר לא יהיה. זאת הייתה אי הבחנה בין משתנה לקבוע. עכשיו נעבור להווה. אותם מפחידים עצמם שהפחידו אותנו במשך עשורים בצבא סובייטי בשערי כפר סבא,
מפחידים אותנו עכשיו שאם ניסוג מן השטחים יעופו טילים על תל אביב ועל נתב"ג ועל כפר סבא. אני לא יודע בוודאות אם כן או לא, אבל אתם תרשו לי לומר לכם במלוא הסמכות של סמל ראשון בצה"ל, כבר היום אפשר לפגוע בטילים מנתב"ג, בתל אביב, בכפר סבא, לא רק מקלקיליה, גם מעיראק, גם מפקיסטן, אולי אפילו מאינדונזיה. שוב, כמו בעניין הצבא הסובייטי בכפר סבא, לפנינו חוסר הבחנה בין המשתנה לבין הקבוע. אם לא היום, אז מחר או מחרתיים אפשר יהיה לפגוע פגיעת טילים קטלנית ומדויקת מכל נקודה בעולם, בכל נקודה בעולם. האם נשלח את צה"ל לכבוש את כל כדור הארץ? גבירותיי ורבותיי, זה שארצות הברית היא מעצמת בריתנו, זה משתנה. זה עלול להשתנות. אם נשתדל זה גם ישתנה מהר, ישתנה מהר. אבל זה שהפלסטינאים הם שכנינו, וזה שאנחנו חיים בלב העולם הערבי והמוסלמי, זה קבוע. אפילו סכנת הגרעין האיראני היא עניין משתנה ולא קבוע. מפני שגם אנחנו, גם אם אנחנו, או אחרים בשמנו, יפציצו את מתקני הגרעין באיראן, לא נוכל להפציץ את הידע. ומפני שפקיסטן הגרעינית עלולה מחר, אם לא הלילה, להפוך למדינה איסלאמיסטית עוד יותר קיצונית מאיראן, ויש לה כבר נשק גרעיני. ומפני שאין מי שימנע מן האויבים העשירים שלנו לקנות נשק גרעיני מוכן מן המדף ולכוון אותו נגדנו. ובעיקר, מפני שבעוד כמה שנים כל מי שירצה בנשק להשמדה המונית יוכל להשיג אותו. גם כאן, הקבוע חייב להיות עוצמת ההרתעה של ישראל. ואילו יכולותיהם של אויבינו, יכולות גרעיניות ואחרות, הם עניין משתנה שאינו תלוי בנו בסופו של דבר. אמרתי לכם שבניגוד לרבים מחבריי בשמאל היוני, אני לא יכול לערוב לכך שאם נצא בהסכם שלום מן השטחים, הכל יהיה נפלא. אבל אני מאמין שאם נשאר בשטחים, יהיה יותר גרוע. אם נשאר בשטחים, תקום בסופו של דבר מדינה ערבית מן הים עד הירדן. בנקודה הזאת אני רוצה למתוח קצת ביקורת על עצמי ועל כמה חבריי מן השמאל היוני. יש מיליוני אזרחים ישראלים שאולי היו מוותרים על השטחים תמורת שלום, אבל הם לא מאמינים לערבים. הם לא רוצים לצאת פריירים. הם פוחדים. לעולם אסור לנו לזלזל בפחד וללעוג לו, ואנחנו עשינו את זה לפעמים. אפשר לנסות אולי לפרוק את הפחד. אפשר לנסות להרגיע אותו. אולי לא יזיק לשמאל היוני גם להשתתף קצת בפחד הזה. כי יש ממה לפחד. אדם פוחד, צודק או לא צודק, לעולם אינו ראוי לבוז וללעג, וגם לא לזלזול. על שלום תמורת שטחים צריך להתווכח, לא בלעג, לא בזלזול, לא בקריקטורות אנטישמיות, צריך להתווכח כאנשים המשקללים סכנה אחת מול סכנה שנייה. ועוד שגיאה אחת של אחדים מחבריי בשמאל היוני, אני לא הייתי שותף לה, אבל אחדים מחבריי כן. לפעמים נדמה להם שהשלום מונח על מדף גבוה מאוד בחנות הצעצועים. הושט היד וגע בו. אבא שלנו, רבין, כמעט נגע בו בהסכמי אוסלו, אבל הוא התקמצן ברגע האחרון לשלם את מלוא המחיר, ולא הביא לנו את הצעצוע. אבא אהוד ברק כמעט נגע בצעצוע הזה בשלום בקמפ דיוויד, אבל הוא התקמצן לשלם את המחיר וחזר בלי שלום. וכך גם אבא אולמרט. יש לנו אבא קמצן. יש לנו אבא שלא מספיק אוהב אותנו, אחרת מזמן אבא היה מביא לנו את השלום הנכסף. כל זה לא מקובל עליי. אני מאמין שלשלום יש יותר משותף אחד. פתגם ערבי עסיסי אומר, אי אפשר למחוק כפיים ביד אחת. אחרי ההרצאה שלי אתם מוזמנים לנסות ולהיווכח. גבירותיי ורבותיי, נקודת המוצא הציונית שלי זה עשרות בשנים היא פשוטה לגמרי.
אנחנו לא לבד בארץ הזאת. אנחנו לא לבד בירושלים. גם לחבריי הפלסטינים אני אומר אותו דבר, אתם לא לבד בארץ הזאת. אין מנוס מלחלק את הבית הקטן הזה לשתי דירות עוד יותר קטנות. כן, בית דו-משפחתי. And a good fence makes a good neighbor, אומר המשורר רוברט פרוסט. עכשיו אנחנו שומעים פה ושם רעיון של מדינה דו-לאומית, וזה בא גם מן השמאל הקיצוני ודווקא גם מן הימין הקיצוני, משה ארנס למשל. בעיניי הרעיון של מדינה דו-לאומית הוא בדיחה עצובה. לא רק בגלל מה שאמרתי בתחילת דבריי, כל מה שקורה לכל המדינות הדו-לאומיות והרב-לאומיות בעולם, אלא מסיבה הרבה יותר פשוטה. אי אפשר לצפות מישראלים ופלסטינים אחרי 100 שנה של דם, דמעות ואסונות, שהם יקפצו יחד למיטה זוגית ויתחילו בירח דבש. אילו בשנת 45, מיד אחרי מלחמת העולם השנייה, מישהו היה מציע לאחד את פולניה ואת גרמניה למדינה דו-לאומית אחת, היו מאשפזים אותו בבית משוגעים. אני הייתי כנראה הראשון בגיל 28, שכתב זמן קצר מאוד אחרי הניצחון הגדול במלחמת ששת הימים, שהכיבוש ישחית אותנו. באותו מאמר כתבתי גם שהכיבוש ישחית גם את הנכבשים. לא, אנחנו והפלסטינאים לא יכולים להפוך מחר למשפחה אחת מאושרת, כי אנחנו והם לא משפחה ולא אחת ולא מאושרת. אנחנו שתי משפחות לא מאושרות. אנחנו זקוקים לגט הוגן ולא לירח דבש. כעבור זמן, בוודאי, אולי יבואו שוק משותף, פדרציה, שיתוף פעולה, אבל בשלב הראשון הארץ הזאת חייבת להיות בית דו-משפחתי, מפני שאנחנו לא הולכים מכאן לשום מקום, אין לנו לאן ללכת, וגם הפלסטינאים לא הולכים לשום מקום, גם להם אין לאן. הקטטה הארוכה בינינו לבין הפלסטינאים איננה מערבון הוליוודי של טובים נגד רעים, אלא טרגדיה יוונית של צדק מול צדק, לעתים קרובות מאוד לצערי, אי צדק מול אי צדק. בגלל ההשקפות האלה לא מעטים קוראים לי בוגד. אבל אני אומר לכם, רופא מנתח בחדר המיון, כשמונח לפניו פצוע עם פגיעה רב מערכתית, אם הוא רופא טוב, הוא ישאל את עצמו מה קודם, מה דחוף, מה עלול להרוג את הפצוע הזה. במקרה של מדינת ישראל, זאת לא הכפייה הדתית. זה אפילו לא דיור בר השגה. זה אפילו לא מחיר המילקי. המשך הקטטה עם הערבים הולך והופך במהירות למלחמה שלנו נגד כל העולם. מלחמה כזאת מסכנת את עצם קיומנו. אולי זה המקום לגלות לכם בכל רם, בפני מאות אנשים, את הסוד הביטחוני הכמוס ביותר שיש לנו, המצונזר ביותר. והסוד הזה הוא שאנחנו בעצם יותר חלשים, ותמיד היינו יותר חלשים מאשר כל אויבינו יחד. אויבינו שטופים זה עשרות שנים ברטוריקה פראית, על השמדת ישראל והשלחת היהודים לים. הם יכלו בקלות לשלוח נגדנו 1,000,000 לוחמים מצוידים היטב, או 2,000,000, או 3,000,000, ואנחנו לא היינו כאן. אבל הם מעולם לא שלחו נגדנו יותר מכמה עשרות אלפים. מפני שלמרות הרטוריקה הפראית, קיום ישראל או השמדתה מעולם לא היו שאלת חיים ומוות, לא לסוריה, לא ללוב של גדאפי, לא למצרים, אפילו לא לאיראן של האייתולות. אילו זאת הייתה שאלת חיים ומוות בשביל כל אלה, לא היינו כאן כבר. אנחנו אולי שאלת חיים ומוות רק לפלסטינאים, אבל למזלנו הם קטנים מכדי לגבור עלינו באיזה סיטואציה שהיא. עם זאת, תזכרו בבקשה, סך כל אויבינו עלול לגבור עלינו אם חס וחלילה תהיה להם מוטיבציה אמיתית, ולא רק מוטיבציה רטורית ותעמולתית. הרפתקה שלנו בהר הבית עלולה חס וחלילה לתת להם את המוטיבציה הזאת. תראו, אני לא בטוח שאפשר לסיים בין לילה את הקטטה עם הערבים, אבל אפשר לנסות. אני למשל מאמין שאפשר היה כבר די מזמן לצמצם את הסכסוך הישראלי-פלסטיני לסכסוך ישראלי-עזתי.
לא אמרתי לפתור אותו, לצמצם אותו מסכסוך ישראלי פלסטיני לסכסוך ישראלי עזתי. לולי אנחנו באיוולתנו אמרנו במשך שנים שערפאת יותר מדי רוצח ועקוב מדם מכדי לעשות איתו עסקים, ואבו מאזן יותר מדי חלש וגם לא מזיק, אז למה לעשות איתו עסקים? אפשר היה מזמן לצמצם את הסכסוך הישראלי-פלסטיני לסכסוך ישראלי-עזתי, ואפשר לעשות את זה גם עכשיו. קשה להיות נביא בארץ הנביאים, יש יותר מדי תחרות. אבל אני אומר לכם שניסיון חיי הארוכים לימד אותי שבמזרח התיכון המילים לנצח, לעולם לא, או בשום מחיר, פירושן בדרך כלל משהו שבין 6 חודשים ל-30 שנה. אילו מישהו אמר לי, כשגויסתי למילואים בסיני בששת הימים וברמת הגולן ביום כיפור, שיום אחד אני עוד אסה לבקר במצרים ובירדן עם ויזה מצרית וויזה ירדנית בדרכון הישראלי שלי, אני היונה, אני האופטימיסט, אני מחרחר השלום, הייתי אומר למי שמסיפר לי את זה, אל תגזים. אולי הילדים שלי, אולי הנכדים שלי, אבל לא אני. נסעתי למצרים, לירדן, יש לי ויזות מצריות וירדניות בפספורט שלי. עכשיו לסיום, אני רוצה לספר לכם, במקרה שלא שמעתם על זה, שזה עשרות שנים מתחולל בארץ הקטנה הזאת תור זהב תרבותי נפלא ומרתק. בספרות, בקולנוע, באומנויות, בהייטק, במדע, בטכנולוגיה, אפילו בהגות. בדרך כלל בני אדם מדברים בגעגועים על תור זהב רק אחרי שהוא חולף מן העולם. אבל ישראל נמצאת כבר כמה עשרות שנים בעיצומו של תור זהב יצירתי מופלא מאוד, ובעניין היצירה הרוחנית, מעמדה של ישראל ומעמדה של מעצמה עולמית. אני רוצה להגיד לכם, אם לא חשבתם על זה אף פעם, אולי תחשבו על זה. העיר תל אביב, זאת שלנו שאנחנו יושבים בה עכשיו, העיר העברית הראשונה, היא לפחות בעיניי יצירה קולקטיבית של העם היהודי הישראלי, והיא לא פחות חשובה ואולי אפילו יותר חשובה מאשר נניח הספרות הרבנית שנכתבה בגולה. העיר תל אביב בעיניי אפילו יותר חשובה משירת ספרד. אולי תל אביב אפילו לא פחות נהדרת מאשר התלמוד הבבלי, והיא רק אחת מן היצירות הקולקטיביות שיצרנו כאן בארץ ישראל במאה שנות הבדידות שלנו. Okay. עכשיו יבוא וידוי קטן. אני אוהב את ישראל גם בזמנים שבהם אני לא יכול לסבול אותה. אתם יודעים למה? סיפור, דקה. סטנלי פישר, שהיה נגיד בנק ישראל, סיפר לי שהוא נסע עם אשתו לסוף שבוע לנוח בקפריסין. שישי שבת. הטיסות מנתב"ג לקפריסין יוצאות משום מה באחת בלילה ונוחתות בקפריסין אחרי 2 בלילה. ב-2:30 בלילה עומדים נגיד בנק ישראל ואשתו עייפים מאוד על יד המסוע מחכים למזוודות שלהם. ניגש נוסע ישראלי בנימוס, סליחה אדוני, אתה נגיד בנק ישראל? כן. תגיד, איפה כדאי להחליף מטבע, כאן בשדה התעופה או מחר בעיר? זה מה שאני אוהב. זה לא היה קורה לקנצלר של הבנק הגרמני, ולא לנגיד הבנק אוף אינגלנד, ולא לנשיא הבנק של צרפת. זאת ישראל. אני אוהב אותה גם כשאני לא סובל אותה. אני אוהב אותה בגלל הישירות הזאת, בגלל הבוטות הזאת. אני אוהב אותה מפני שהיא כזאת. אם נגזר עליי ליפול יום אחד ברחוב, אני רוצה ליפול ברחוב בישראל. לא בלונדון, לא בפריז, לא בברלין, לא בניו יורק. אם אני אפול כאן, ירימו אותי. אני יודע, כשאני אעמוד שוב על הרגליים, יהיו לא מעטים שירצו לראות אותי נופל. אבל אם אני שוב אפול, יהיו מי שירימו אותי. אני אסיים. אני חרד מאוד מאוד לעתיד. אני מפחד מפני מדיניות הממשלה וגם מתבייש בה. אני מפחד מפני הפנאטיות ומפני האלימות ההולכות ונפוצות אצלנו, ואני גם מתבייש בהן. אבל טוב לי להיות ישראלי. טוב לי להיות אזרח במדינה שיש בה 8 מיליון ראשי ממשלות, 8 מיליון נביאים, 8 מיליון משיחים, כל אחד, כל נהג מונית, עם הנוסחה האישית שלו או שלה לגאולה מיידית,
כולם צועקים כל הזמן ורק מעטים מקשיבים, אני מקשיב, מזה אני מתפרנס. לא משעמם כאן. לפעמים אפילו מרתק מאוד מבחינה רוחנית ורגשית. גבירותיי ורבותיי, מה שאני ראיתי כאן בימי חיי הוא גם הרבה פחות וגם הרבה יותר ממה שהוריי והוריהם של הוריי חלמו עליו. תודה לכם על הסבלנות ועל הסובלנות. תודה.